היו קס, אני קצת מהסס, תפקס, אין סיכוי שניתפס. אבל מה אם נפשל? אני מודה שאני טיפה לחוץ. אחי, 5 דקות בפנים ואנחנו בחוץ. אבל מה אם יהיו בעיות? זה אזור מרכזי, 2 דקות, יש כאן איזה 10 ניידות. לא יקרה כלום, אולי תסתום את הפה, שלא תעז להתחרבן, שנה מתכננים את זה. אתה שכחת את הכסף שאתה חייב למלווים? אחי, אפשר להשיג את הכסף בכמה דרכים. מה אתה מבלבל את המוח? כבר עדיף שתשתוק. 2 דקות ונכנסים, יאללה צא מהשוק. אני תופס את המאבטח, מכוון לו לרקה. אתה הולך למאחורה ומנטרל את ההזקה. מחר בבוקר התעוררנו חוגגים על המכה. אם תרצה אני אזרוק אפילו 1000 לצדקה. טוב אחי, אני מוכן, יאללה בוא נכנסים. כולם לזרוק את הפלאפונים ולפתוח כיסים. תשכבו על הרצפה, אף אחד לא ייפגע. לזונות תיזהרו, אני פאקינג